אני לא משתלטת. למה למען השם לא נראה לי שנשאר פה גם חייך, מתי הוא יבין שאני צריכה יותר? את רוצה נס? יש לי מה לספר לך. אני אצא דווקא ממצוות הטהרה, שזה המצווה שאני זוכה להעביר בהדרכות קלה ונשים, בקבוצות של נשים. אחד הדברים המדהימים שקרו לי כשהתחלתי להתבונן במצוות הטהרה בהתבוננות חדשה ואחרת, לא כזאת של אוקיי, מה ההלכה, מה צריך לעשות, אלא איך זה משפיע עליי כאישה, איך זה משפיע עליי כאישה יהודייה במעגלי החיים. ואחד הדברים שככה תפסו אותי, זה פתאום התחושה הזאת שהרחם שלי הופכת להיות השעון שמכתיב את הקצב של הריקוד הזוגי. והבנתי שהדבר הזה הוא לא עוד נדבך או עוד איזשהו משהו צדדי, אלא עניין מאוד מאוד מרכזי, שאני כאישה מקבלת הזדמנות להתבונן בו ולהכניס אותו לחיים שלי. אם הרחם הייתה משהו מאוד צדדי בחיים שלי עד להיותי אישה שומרת טהרה, מקום שממנו מדי פעם הוא מציק, פעם בחודש. אז יש וסת, את לוקחת כדור, לוקחת זה, מקסימום קצת כואב לך, או בהיריון, את מרגישה את זה, אבל לא משהו מעבר לזה. ופתאום מתברר שזה לא רק איזשהו איבר צדדי, אלא שהמקום הזה הוא זה שמכתיב את כל הקצב שלי בחיים האלה. וההלכה היא רק איזשהו כלי לשאת אותי בתוך המסע הזה, כשאני מכוותת לרחם שלי. אבל מה זה בעצם הקשר הזה של אישה אל השעון הזה, שנקרא הרחם שלי? בעצם אנחנו נמצאות באיזושהי תרבות, התרבות המערב היא תרבות שמקדשת מאוד עשייה והתפתחות ויצירה. ותהי כל יום אותו דבר. מה טוב אם תהי היום קצת יותר טובה מאתמול. ואיזשהו קו שהוא מאוד ליניארי כזה, מאוד זכרי, כאילו מאוד שועט קדימה. ובא הרחם שלנו, נשים, משהו שלא השתנה מששת ימי בראשית ושום תרבות שבעולם לא תשנה אותה, ומספרת לנו סיפור אחר, סיפור של מעגל, סיפור של גם וגם וגם וגם, של נשיאת הפכים שכזו. אני יכולה להמשיך להיות תותחית אפילו שבגוף שלי רוחשים חיים, אפילו שהגוף שלי עובר מעגל. ואני מרגישה שמצוות הטהרה עשתה לי את זה, וזה אחת המתנות שאני זוכה גם להעביר הלאה, את ההפניית מבט הזאת שאנחנו עושות איזשהו חיווט כזה. אני מרגישה שהרבה נשים מסתובבות בעולם הזה, אני אקרא לזה בזיגזג כזה. הרחם פה, הלב שלי פה, המוח שלי פה, ואני כזה מזוגזגת. אני מזהה את המזוגזגות האלה, הן עייפות, הן מותשות, הן גוררות את עצמם עוד יום ועוד ועוד פרויקט ועוד עניין. וזה לא סתם, יש לנו קו אמצע בגוף. המוח, הלב והרחם זה קו האמצע שלנו. וכשאנחנו זוכות לחוות את זה, ובעצם לתת לרחם את המקום שלה, ואת מה שהיא זקוקה לו, לתת לה להזין אותי ולתת לי להזין אותה, אני זוכה לאיזון הזה של מוח, לב ורחם, ואני מסתובבת אישה מאוזנת יותר, תא זוגי מאוזן יותר, המשפחה שלי מאוזנת סביבי, כי אני דווקא באיזושהי הזנה פנימית כזאת שמאפשרת לי להיות כל החלקים שלי. ברחם יש, אפשר להגיד, כמו 4 עונות, כמו העונות של השנה, יש עונות ברחם שלי. יש את החורף והסתיו והקיץ והאביב. הווסת עצמה תהיה מין סתיו כזה. הזמן הזה של השאלת העלים האדומים, כל מה שלא צמח ולא התפתח, איזושהי התפרקות של הישן. וסת זה גם אותיות סתיו, זה אנרגיה של ויסות כזה, בין חום לקור. וזה זמן שגם המערכת שלי, גם המנטלית וההורמונלית, מבקשת איזושהי התכנסות פנימה, איזושהי השאלה,
לתת לדברים לזרום דרכי, לא להחזיק בשום דבר, לא לתכנן תוכניות לעתיד. משהו מאוד כזה רפוי ונותן מקום. להיות בהזנה פנימית זה לא אומר עכשיו שאני עוצרת את החיים שלי, נועלת את הדלת ומבטלת עבודה, זה לא שם. זה אומר לאזן נכון את המרחב שלך ככה שאת תומכת בעצמך. זה כאילו יותר לשאול מה יתמוך בי היום מאשר איך אני מבטלת את כל החיים שלי. כי מה יתמוך בי היום זה שאלה אחרת. פשוט לשאול את עצמך מה יתמוך בי עכשיו. אני באה להרצאה, בסדר? היום, ונניח שאני בזמן ההורמונלי בחודש, שאני צריכה יותר התכנסות, פחות כזה. אבל אני לא חייבת לבטל את ההרצאה, היא נקבעה. אז אני אדע לקחת לי מרחבים של מה יתמוך בי. אני יכולה לספר לך מה בי אישית, אני באה חצי שעה לפני, מאשר 5 דקות לפני. אני לוקחת לי זמן, אני מביאה איתי אפילו שקית של תה שמפנק אותי, חליטת תה. אני יושבת עם זה בצד, אני כזה מרגישה קצת את המקום. אחר כך אני מבקשת כיסא על הבמה, בשביל לשבת כשבא לי לשבת. אני לא חייבת לדבר בפאטוס כל ההרצאה, זה בסדר לשבת. זאת אומרת, אני שואלת את עצמי, מה יתמוך בי עכשיו להמשיך להעניק ולתת וליצור? אני אישית ביומיים של הווסת שלי, והמשפחה שלי כבר יודעת לזהות את זה. זה יום שאני ממש לוקחת הרבה זמן לעצמי. גם אני יושבת על הספה כמו איזה המלכה האם. הילדות שלי הגדולות, הן לא מאוד גדולות, הכי גדולות שלי בנות 9-10, אבל הן יודעות להכניס שניצל תירס לתנור ולשפוך פסטה לסיר, ותאמיני לי, לא קורה כלום לאבות המזון שלהם, מזה שהן אוכלות שניצל תירס ופסטה ביום הזה. ויש לי איתם אינטראקציות מאוד עמוקות ורגועות. זאת אומרת, אני לא כזה. נגיד, אני מסרקת את הבת שלי ואני מדברת איתה. בעצם הסתיו זה הזמן הזה של הווסת, אותיות. זה אותם אותיות גם של הוויסות בין החום לקור, של ההשאלה, של ההוצאה, של ההתכנסות הזאת פנימה. זמן גם של ירידה בכל ההורמונים, זמן של איזושהי הפוגה, וזמן של אינטואיציה גבוהה. ככל שהימים מתקדמים, בתקופה שככה מובילה לכיוון לזמן שלפני הביוץ, אנחנו נמצאים באיזשהו זמן של אביב כזה, אפשר להגיד. זאת אומרת, לאט לאט ובהדרגה, גם הרחם שלך מתכוננת לאפשרות של יצירה חדשה, וגם הורמונלית יש עלייה באסטרוגן, וזה איזושהי תחושה כזאת רגשית ומנטלית של רצון יותר ליצור ולהתפתח ולהתקדם ולפגוש ולתכנן תוכניות. זה זמן טוב לתכנונים, לאקסלים, לכל הדברים האלה שדורשים את ההתכווננות שלנו. זה זמן שנשים הרבה פעמים קובעות עם חברה שכבר לא פגשת מלא זמן, ופתאום יש לך איזשהו פיק כזה של רצון להתחיל איזו דיאטה חדשה, או איזשהו לסגור עם איזושהי מאמנת. זה זמן כזה של רצון להתקדם ולצאת וליצור, לתכנן את היצירה. וכשמגיעים לפיק הזה של הביוץ, זה מה שנקרא לו הקיץ. הקיץ זה זמן של פוריות, זה זמן של מלאות, זה זמן של רצון להיפגש ולהיראות ולהיות. ברחם הביצית פורצת החוצה ומוכנה לפגוש זרע אפשרי ולהפוך לחיים, וברמה המנטלית שלנו אנחנו ממש רוצות להיראות, וגם פיזית האור שלנו קורן יותר, השיער נראה יותר טוב, יש יותר חשק לחיים באופן כללי, פשוט נעשית יותר פוריה ויותר יצירתית. ובהדרגה יש איזשהו זמן ביניים בין הביוץ לבין הווסת הבאה, שזה זמן שהוא לשמר את הקיים כזה, לשמור על החדר, לתינוק שאולי יגיע, הרחם שומרת על הרירית, לעובר שיכול להגיע אליו. זה זמן כזה שאנחנו נרצה סוג של לסדר את הבית, לסדר את הפינות, לפנות לכל מיני פינות חשוכות כאלה שלא הגענו אליהם עד היום, תפסים שצריך לסדר. מכירה את זה שיש לך בחודש איזשהו זמן כזה שפתאום בא לך לנקות את התיק, לסדר את זה, קצת כמו כינון כזה. ובקצה של התקופה הזאת נמצא חורף. אני יודעת שזה לא לפי עונות השנה של השנה, אבל זה זמן שהוא זמן שאולי הכי חשוב
הכי חשוב לספר עליו לנשים, שיהיו קשובות אליו, זה זמן של קפיצה באיזשהו הורמון שנקרא FSH, ובזמן הזה, המשרתים שלך בקודש, ההורמונים שפועלים בזמן הזה, אני קוראת להם המשרתים שלך בקודש, כי הם בעצם מורידים איזשהו מסך מכל מה שחשבת שאת יכולה להדחיק כל החודש, שאת אולי בעבודה שאת לא הכי אוהבת, והבית לא הכי זה, והחולצה הזאת שלוחצת עלייך, כל הדברים שבמהלך החודש יכלת לשאת איכשהו, והדחקת אותה מכל מיני סיבות, בפיק הזה של הכמה ימים בטרום הווסת, את כבר לא רוצה את זה יותר, ואת רואה את זה ושומעת את זה ממש ממש חזק. שאני חייבת לשנות עבודה, ואני חייבת לזה, ואני חייבת לטפל בזוגיות שלי, ובילד הזה, ובבית, כל מה שמציק לך צף בצורה מאוד חזקה בימים האלה של טרום הווסת. זה הזמן שאנחנו נקרא לו חורף, איזושהי שערה, איזושהי... אפילו יש נשים שממש חוות חוויה של חרפה כזאת בימים האלה. דכדוך עמוק, זעם, כל אישה ונטיית הלב שלה. אבל זה זמן שאני קוראת לו המשרתים בקודש, כי אם אני, שוב, בתרבות המערבית לא מאוד אוהבים רגשות מורכבים, כי זה לא יעיל, את צריכה לקום לעבודה. אבל אם אני יכולה לקחת את הרגע ורק לשמוע מה עולה בימים האלה, מה כל כך מציק לי ומעיק עליי, אני יכולה לעשות עבודה שקוראים לה עבודה מחזורית. זה אומר שאני יכולה לעשות עם התכנים האלה שעולים משהו, בין אם זה רק תשומת לב והפניית מבט, בין אם זה באמת שינוי כלשהו בחיים שלי, שמאפשר לי להתפתח. ומה שהרבה נשים, אני מרגישה שמלא נשים צריכות לדעת את זה, שבעצם בימים של, בתקופת הגיל המעבר, כשאישה כבר מפסיקה להיות מחזורית, יש איזושהי הצפה של FSH לאורך זמן מאוד ארוך. במילים אחרות, כל הדברים המודחקים של כל החיים צפים, אבל בלי הפסקה, כי זה לא סייקל כבר. ואז את רואה נשים בגיל המעבר עוברות, קוראים לזה משבר גיל המעבר, אבל זה לא משבר. זה איזושהי, שוב, משרתים בקודש, שמעלים לך את כל התכנים שמבקשים שינוי, שמבקשים תתייחסי אליהם. אז נשים פתאום יחליפו עבודה, פתאום ישנו תחום, פתאום יעשו את העבודה הזאת המחזורית. אבל אם הם לא היו בהקשבה לאורך כל החיים, המחזורים שלהם זה באמת יכול להיחוות כמשבר מאוד גדול. ואם הם נשים שהיו יכולות להיות קשובות לסייקל ההורמונלי שלהם, ולתת למשרתים האלה בקודש לעבוד, ורק להאזין, אז סביר להניח שגם כשהם יגיעו לגיל הזה של המעבר, זה לא יחווה כעוד משבר, אלא דווקא כעוד תהליך של התפתחות וצמיחה. אני חושבת שזה מדהים שאישה משולה בתנ"ך לגפן, אשתך כגפן פוריה. גפן בחורף, כשאת הולכת לראות כרם, אין שם כלום. כאילו אומרים לך, כאן יש כרם ואת לא רואה שום דבר. שיא הריק והחורף והחרפה, וכשתגיעי בקיץ לאותה כרם, את תראי פירות עסיסיים ושיא הפוריות, ואפילו לא צריך לקלף אותם, פשוט לקטוף וליהנות מהם, וזה כל כך מבטא ומגלם את המהות הנקבית הזאת. את היכולת שלנו לשאת הפכים, ודווקא, לא רק שנשיאת הפכים זה תכונה נחמדה בחיים שלנו, אלא שמתוך התמסרות לנשיאת ההפכים אנחנו יכולות להוציא את הפוריות הזאת החוצה. אני גרה ברמת גן, באזור מאוד מאוד מרכזי ברמת גן, אזור מסחרי מאוד. ובשישי הלכתי ככה, עשיתי קצת קניות על הרחוב, השלמות לשבת, וישבה אישה מהצד השמאלי של המפה, על הכיכר הראשית, עם שלט כזה, בוא נדבר דמוקרטיה. היא החזיקה פרחים ביד, והיא ליקטה אנשים שיבואו וידברו איתה דמוקרטיה. אוקיי? אז היא גם ניגשה אליי והביאה לי פרח ואמרה לי, אפשר לדבר דמוקרטיה? ובגלל שאני שליחה בעיר, אז אמרתי, אוקיי, אני נקראתי לדגל עכשיו, ומי יודע מה אני הולכת להגיד לה. ואז אמרתי לה, בשמחה, יש לי כמה דקות, אז היא אומרת לי,
מה מחזק אותך בימים האלה? מה נותן לך תקווה כשהחטופים נמקים מתחת לאדמה, וביבי זה וזה וזה? את יודעת, התחילה להוציא את כל השחור של העולם, דיברה מהרבה כאב. ואיך את הולכת לישון בלילה? אם את קמה בבוקר, עשה לי כזה, הכניסה אותי לעניינים, אני כזה, היה לי רגע של מחשבה של מה אני הולכת להגיד לה עכשיו בתור שליחת חב"ד בעיר. כאילו, איזה חסידות, איזה טניה, עם מה היא יוצאת מכאן? ואז אמרתי כזה, לאן אני הולכת? אני אדבר מהגוף, מחוכמת הגוף, מבשרי אחזה אלוקה. וזה הדרך שלי, זה איך שאני חווה את המציאות, ואמרתי לה, שאלתי אותה אם היא אימא, והיא אמרה כן אני אימא, אמרתי לה גם אני אימא, והאמת שילדתי לא לפני הרבה זמן את הלידה האחרונה שלי, בלידה טבעית, מקסימה, ואני זוכרת שברגע הכי כואב והכי צפוף והכי קשה, זה היה הרגע שהמיילדת אמרה לי, הוא פה! החוויה הזאת היא שכל אישה נושאת בגוף שלה, זה לא תיאוריה, אנחנו לא צריכות ללמוד את זה מספרים, אנחנו לא צריכות לקרוא את זה בשירים. נשים יודעות מהגוף, מהרחם, שכל סוף וכל רגע הכי משברי ומפרק שיכול להיות, הוא תמיד התחלה של איזושהי מציאות חדשה, של איזושהי לידה מחדש, שהטוב עוד לפנינו, יש לנו יכולת לשאת את התהליך, כי בכל תהליך יש רגעי משבר וצמיחה, זה חלק מתהליך. ואנחנו יודעות את זה בגוף, רואים את זה על נשות ישראל במצרים, שהכינו את הטופים לפני שהגאולה קרתה. כי הם ידעו את זה בחוכמת הגוף, לא צריך ללמד אותם את זה, הן לא מאמינות בזה, אנחנו יודעות את זה. נשים יודעות, אם רק מחברים אותם חזרה לחוכמת הגוף שלהן, אנחנו יודעות ממש טוב שהרגעים השחורים והקשים האלה, זה לא המציאות הסופית. אנחנו יודעות את חוכמת המעגל, את נעוץ תחילתן בסופן. וזה מה שידעו נשות ישראל, שכתוב בזכות נשים צדקניות נגאלו אבותינו ממצרים, ובזכותן עתידין להיגאל. ותמיד הפליא אותי, מה הזכות של נשות ישראל במצרים, שבזכותם נגאל עם שלם? זה לא היה תפילה, וזה לא היה צניות, וזה לא היה הדלקת נרות. זה היה פשוט כתוב, התקשטו, התאפרו ושידלו את בעליהן לפרייה ורבייה. איזה מין זכות זאת, כאילו, מה היה שם ברגע הזה? אני חושבת על אותן נשים שעשו מעשה מאוד מאוד פרטי של אישה בביתה. זה לא התארגנות קבוצתית לשדל את בעלך לפרייה ורבייה, זה משהו פרטי ביותר, ואני מדמיינת את הבעלים הרמוסים והעייפים והשבורים מימים של עבודה בפרך, מאבדים כל זכר לזכריות שלהם, חוזרים הביתה מעוד יום של עבודה בפרך ועוד יום של עבודה בפרך, ובבית מחכה אישה סופר יוזמתית. זה לא שנשים הן לא יוזמתיות ולא משפיעות, אבל הן השפיעו ויזמו בחוכמת הגוף, בחוכמת הנשים, מהמקום שלהם, שאותה אישה ידעה מחוכמת הגוף שלה קודם כל שהרגע המשברי הזה הוא התחלה של משהו חדש וגבוה יותר. והם ידעו לשים בצד את מה שהן רואות עכשיו לנגד עיניהם, ולהחזיק את נר התקווה גם עבור הבעלים שלהם. וכל בית כזה שנדלק בו האור, יצטרף לעוד בית ולעוד בית. ואותם גברים הם כבר לא הגברים של אתמול, של העבדים האלה בפרך, אלו גברים שזכו לקבל הזכרות לאכול את ההשפעה שלהם, לעובדה שיש עתיד. אנחנו מייצרים כאן ביחד עתיד, סימן שיש תקווה למשהו אחר. וכל איש כזה שחזר לעבודת הפרך ביום המחרת, הוא כבר לא היה אותו איש. וזה מה שמספרים לנו בתורה שלנו, ולא צריך ללכת רחוק. בזכות דבר כזה, פעולה כזאת, זכו לגאולה, ובזכות אותם איכויות, גם העם שלנו בדור הנוכחי יזכה לגאולה. ומה זה האיכויות האלה? זה נטו החוכמת הגוף שנשים יודעות אותה,
שהסוף הזה זה התחלה, ושאנחנו יודעות גם להיות, להזין ולהשפיע כמו בהשפעה של אדמה, אוקיי? אני אקרא לזה השפעה אדמתית או השפעה של בינה, ספירת הבינה. זה לא השפעה של כמו זרע, כמו פוטנציאל, כמו רעיון, כמו בוא נעשה כך וכך. זה השפעה שמאפשרת למה שרוצה לצמוח דרכי, להתפתח. זאת אומרת, השפעה שהיא לפני הכל היא מיכל, היא הזנה. היא היכולת הזאת להכיל בתוכה את הזרע, את הפוטנציאל, ולאפשר לו לגדול ולהצמיח מיני תענוגות. אנחנו, כל אישה היא בינה, היא אדמה, והיכולת הכי גבוהה של נשים להשפיע על העולם הזה, זה על ידי זה שאנחנו בעצמנו מוזנות, כי אדמה אין לה יכולת להצמיח שום דבר אם היא לא מוזנת. אם אין בה את המינרלים הנכונים, את המים, את כל מה שצריך כדי שמה שבתוכה יצמח ויגדל. אז אם יש משהו משמעותי שאפשר להגיד לנשים כמשפיעות, זה להיות בהזנה פנימית. ואז כל מה שסביבך יוכל לגדול ולהתפתח, כי כשאני בעשייה ובהוצאת אנרגיה, האדמה שלי יבשה ועייפה, שום דבר לא גודל בתוכי. אני חושבת שאי אפשר להגיד מספיק לנשים כמה חשוב שהם יזינו את עצמם, שהם יטפחו את האדמה שהם עבור כל מה שצומח סביבם. אנחנו בסופו של דבר מגדלות ומטפחות בעלים, ילדים, בתים, דורי דורות של אחריות, ונשים לוקחות את המילה אחריות למקום הלא נכון. זה לא אחריות לעשות ולרוץ ולעבוד ולתקתק. זה אחריות להיות מוזנת, כך שהאדמה שאת תוכל להצמיח דרכה את כל מה שמבקש לצמוח דרכך. כל המעגלי ההשפעה שלך מוזנים ממך. אז לאכול טוב, לישון טוב, לדאוג לעצמך, זה לא תוספת נחמדה לחיים, זה הכרחי. אני באותה תקופה של ההפלה, הייתי באמצע להעביר 3 סדנאות במקביל, והייתה לי באותו שבוע של ההפלה גם הרצאה שסגרו איתי בשפרה ופועה איפשהו בארץ. עברתי תהליך עם ההפלה, אבל כאילו הייתי מאוד לבד ברגעים הראשונים, יומיים הראשונים. אני ובעלי ובני ביתי. והייתי צריכה להודיע בקבוצות של המעגלים ולהודיע לאותה אישה שהזמינה אותי להרצאה שאני לא אוכל להגיע. ובהתחלה חשבתי לשלוח איזו הודעה מאוד לקונית כזאת, כאילו בעקבות מצב זה, לא אוכל איזה משהו כזה. ואז אמרתי, מה פתאום? למה שאני אעשה דבר כזה? אז אני מלמדת את זה כל החיים, והם השבט שלי כרגע, אנחנו ביחד באיזשהו תהליך. אני אספר להם. ואז כתבתי הודעה מכל הלב, שבשבועות האחרונים הייתי בהיריון, שנורא שימח אותי, וההיריון הזה הגיע לסיומו בטרם עת, ואני צריכה לקחת את הימים הקרובים, להתכנס פנימה ולרפא את המקומות שמבקשים ריפוי, ושאנחנו ניקח הפסקה של שבוע, שבועיים, ואז נחזור. וגם שלחתי את ההודעה לאותה אישה, וביקשתי את סליחתה, ושלחתי לה גם מחליפה להרצאה. ומה שקרה היה פשוט וואו, בשבילי זה היה לימוד לכל החיים. כל הנשים שכתבתי להם היו פשוט מדהימות. כתבו לי הודעות, כל כך הרבה הזדהות, כל כך הרבה נשים עברו את זה בעצמם. כל כך הרבה אהבה, פתאום נשים שלחו לי הודעות, אפשר להקפיץ לך את הילד מהגן, מה אפשר לזה, שלחו לי מארזים של כל מיני דברים מתוקים ואוכל, ופשוט הייתי פתאום הכי עטופה בדבר הזה, בשבט שלי. וזה היה לי באמת איזושהי נקודה של התחברות לכל הדברים שאני מלמדת כל החיים, לראות איך שבעצם כנשים, להיות חלק משבט נשי, זה לא nice to have, זה חובה, זה הכרחי, זה חלק מהיכולת שלנו להתקדם ולהתפתח, להיות חלק ממה שעושה לך טוב, ולמצוא את העזרת נשים שלך ולעבוד על זה, כי זה לא צדדי,
זה הכרחי בשביל ההזנה שלנו. והדרך הכי משמעותית שבה אנחנו מקבלות את ההזנה מהשבט שלנו, זה על ידי זה שאנחנו מדברות. זה תמיד, כאילו, זה בדיחה כזה, נשים, מדברות, פטפטניות, נכון? 9 קבין של דיבור ירדו לאישה, אבל זה לא צחוק. זה באמת מהותי, אנחנו בעלות הפה. מלכות פה, קרינה לה, אנחנו מולכות דרך הפה. וזה שאנחנו מדברות ומשתפות ומייצרות שיח, יש לנו יכולת ממש להתפתח וגם לפתח אחרות. נשים סביבי ששיתפתי אותן עברו בעצמן איזשהו תהליך דרך השיתוף הזה שלי. ומה יהיה ומה יקרה אם יסתובבו בעולם שלנו הרבה נשים משתפות ומדברות וכנות, שיכולות להביא את עצמם כפי שהם. אני חושבת שמה שמונע מנשים לשתף זה בעיקר דמיונות ופחדים ופגיעויות וכל מיני חוויות לא מעובדות. אני חושבת שככל שנשים יתחברו לחוכמת הגוף שלהם ויכירו במעגליות שלנו ובנסיעת ההפכים שלנו הזאת ובזה שאני גם וגם, ואם נשים יוכלו לשבת בגינה ולהגיד, וואו, איך אני אגיד את זה? יש את האנשים שהרבה פעמים אוהבות להגיד כל הכבוד, כאילו איזה תותחית את, מכירה את זה? כאילו על כל מיני כזה, וואי, גם ילדתי לפני חודש, גם הכנתי בריתה, גם הכנתי את העוגיות לבריתה, גם עשיתי זה וזה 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 וזה, וואי, מה זה, תותחית, איך את עושה את זה, נכון? והחלום שלי זה שנשים יגידו, את לא מאמינה, הבאתי אתמול ביביסיטר לשעתיים רק בשביל להיכנס לנוח. וזה היה מדהים. ואז יגידו לה, יו, איזה אלופה את, אבל מכל הלב, לא ובלב כזה, מה יש לזאת? אלא שבאמת נעריך ונעריץ נשים שיודעות להזין את עצמם. אני תמיד גלויה עם מי שבא אליי הביתה. אני מארחת, כי אנחנו בית חב"ד, ויש לי כל שבת 25 איש, 30 איש בשולחן, ואני לא תותחית בכלל. את יודעת, האנשים באים אליי לשולחן ואומרים לי, וואו, איך עשית הכל, ואני מספרת להם על העוזרת שהבאתי, ועל האישה שבאה לעזור לי בחילופים ובחיתוכים, ועל זה שלקחתי שעתיים בשביל לישון ביום שישי, כדי שאני אוכל לארח. כל מה שאני עושה כדי שהדבר הזה יקרה, בטוב. וגם האורחים שלי יודעים שכשאני עולה לי, מבחינה מנטלית, פיזית, לא משנה מה, אני גם יודעת לחתוך, והם מסתדרים יפה לבד, והכל בסדר. שכשאישה יולדת, היא גם יולדת את עצמה, בהרבה מאוד מובנים. היא יולדת שער חדש בתוכה. לפני זה היא הייתה מישהי מסוימת, ועכשיו היא המישהי הזאת בתוספת אור חדש שנולד לעולם. וזה דבר כל כך עצום שקורה, גם פיזית, גם מנטלית, גם הורמונלית, גם לתא המשפחתי, לתא הזוגי. זה דבר כל כך גדול, שזה באמת פלא פלאות איך התרבות שלנו הפכה את זה לדבר כל כך קטן. 3 חודשים, תחזרי לעבודה, הכל טוב. אמא שלי היא באה מתרבות עתיקה יותר, היא באה ממאה שערים, ובשבט של 100 שערים, חודש היה אסור בכלל לקום מהמיטה, ברמה שאמא שלה גלגלה אותה למיטה ליד כדי להחליף סדינים, וגלגלו אותה חזרה, אפילו לא לקום מהמיטה בשביל החלפת הסדין. הכבוד הזה לגוף, למה שהוא עובר, למה שהוא עבר בשביל להביא חיים לעולם, זה משהו שאנחנו חייבות למצוא דרך לדבר אותו. פה, בשיח של אישה לחברתה, בגינות, נשים חייבות לדבר את השפה הזאת של כבוד לגוף, למה שהגוף עובר בשביל להביא חיים לעולם, למה שאישה זקוקה. גם אוכל זה דבר חשוב, אבל יש עוד כל כך הרבה דברים שאישה צריכה אחרי לידה, ובעיקר אני חושבת שזה היכולת לנהל איזשהו שיח שהוא נטול ציפיות ושאיפות מכל סוג שהוא מאישה אחרי לידה. תסיט את הדבר הכי עצום וענק שיש, פיזית ומנטלית ורגשית ורוחנית,
עכשיו הזמן שלך רק לנוח ולהתכנס פנימה. מפעם באתי לבקר חברה שילדה לידת בית. במקום שבו לידות בית זה דבר נפוץ ובשגרה, איפשהו בארץ. וזה כמו שבט נידח, הם כאילו בארץ אבל זה יקום מקביל. ועל הדלת המיילדת שלה השאירה פתק. כאן סיימה ללדת, יולדת אלופה, משהו כזה. מי שנכנס, בבקשה, תמצאי דרך לעזור במשהו. את יכולה להכניס מכונה, להוציא מכונה, לזה. כאילו השאירה פתק כזה על הדלת. לכל מי שנכנס, תדע לאן אתה בא. ואהבתי על זה ממש. כמה זה חשוב ומשמעותי.